ומכאן לנועם, שיצא לבדוק איך היום, בעולם בו הכל כל כך חכם, השתנו הרהיטים. אני יודע איך מכניסים 5 פילים לחיפושית אחת. ומה לגבי איך מכניסים חדר שינה, חדר ילדים, סלון ופינת אוכל לדירה של 60 מטר? אהלן סול. היי. מה שלומך? בסדר, תודה. אנחנו עם שאוהבים הכל כלול. דירות גדולות של 5 חדרים, עם ממ"ד, עם מרפסת. איך אפשר לאכלס דירות כאלו ועדיין להשאיר אותן מוצבות? כל סמארט ליבינג, ריהוט חכם, ריהוט פונקציונלי, מודולרי, נוח, יפה, פרקטי. יש לנו בעצם שילוב של הרבה דברים במוצר אחד. זה שולחן, מה כבר יכול להיות חכם בו? בוא אני אראה לך. באים חברים, כיף לנו, אנחנו רוצים לארח, אז אני אעלה אותו קצת. אחר כך אנחנו רוצים לארח, וזה באמת ארוחת ערב, אז השולחן עולה בעצם לגובה של 84 סנטים, ואפשר לצרף אותו לכל שולחן נוסף בבית, שזה גם יכול להיות שולחן ספייר. הכי חשוב, כשאנחנו מדברים על נוחות, אז נכון שגם צריך לשנע אותו בבית, אז הוא גם עם גלגלים. למי זה מתאים? כולם. מהחבר'ה הכי צעירים ועד בעצם משפחות. המקום שלי זה פה בעצם שם המשחק. מקום, מקום, מקום. ככל שהבתים הופכים להיות יותר קטנים, הדירות הופכות להיות יותר קטנות, אנחנו צריכים תמיד יותר מקום. מה קורה אם יש לי יותר מ8 אנשים? גם לזה יש פתרון. הקונסולה הזאת. גדול, זה המקום לשים עליו את הבירה ליד הספה, לא? כן, אפשר, גם. אבל בוא תראה עוד משהו. תחזיק. 10, 12, 14 איש, עד 3 מטר. אתה רוצה גם לראות טלוויזיה בכיף, נכון? נכון. אתה רואה את הדבר הזה? הוא לא סתם. למה? כי אם אנחנו יושבים פה, אז בא לנו לשתות ככה קפה, אז אני יכולה להניח פה את הכוס קפה. אני רוצה גם להראות לך את הגב שעולה למעלה, ואז בעצם אנחנו נשב ככה בכיף. הספות העמוקות האלה. אין סיבה לזוז מפה. אם אני מזמין חברים, נראה לי אם לא עוזבים את הבית. אז בוא, אני אפתיע אותך בעוד איזה משהו. אתה רואה את הקלות? אנשים ישנים על המיטה הזאת יום-יום? זה מיועד לשינה יומיומית. כל הטכנולוגיה פה בנויה בעצם על ספה שתהיה נוחה, יפה. בעולם חיים על זה יום-יום. שם אנחנו לא מכירים דירות 4 ו5. כל קטן. כן. זה הספה שלהם ביום, המיטה שלהם בלילה. זה באמת מפתיע עד כמה זה נוח. אם אתה בעניין של שינה, אז בוא אני אראה לך עוד כמה הפתעות. כן, בדרך כלל שאני אצל חברים, אני אוהב להזרק על הספה. זו הדירת סטודיו שבעצם אני יכולה לאחסן בה, לאגד בה הכל. שזה אומר כמו שראית, ספה, והכי חשוב, בדירת סטודיו גם צריך לישון. אז כפי שאתה רואה, גם הדברים על המדף לא נופלים, אז אני לא צריכה גם להתעסק עם זה בשינה. ויש לך מיטה הכי נוחה שיש. אנחנו מדברים על דירת סטודיו. כל השכלולים האלה, ראיתם, זה נראה לי דבר לא מאוד זול. זה עניין של מנגנונים, זה עניין של איכויות. אתה מדבר פה על מנגנונים שיש להם אחריות לכל החיים. אתה מדבר פה על מזרונים שאמורים להיות נוחים. זאת מיטת קיר. כן. זאת לא מיטה רגילה. טוב, זה לא חוכמה דירת סטודיו, וזה באמת אתה צריך את הרהיטים האלה. אבל מה קורה אם יש חדר ילדים, מלא במשחקים? הפתרון הוא מיטת קומותיים. לא צריך בעצם להתעסק עם יותר מדי מקום. המקום נשאר נקי, והחדר ילדים בלילה הוא בעצם הופך להיות חדר ילדים. סול, תודה רבה. בכיף. גם אני כמו הרהיטים, גם אני החכמתי קצת. ועכשיו אני אדע מה לבחור. והיה לי תענוג גדול. נשמח תמיד. תודה. זוכרים את הפילים? אז ככה, 3 מאחורה ו2 מקדימה.